אוקיי, שלום לכם חברים, אתם בעוד פרק של עשה זאת בעצמך. איתנו אברהם. כן, לא, לא אברהם, זה בסדר, אין צורך להצטער יותר מדי. אוקיי, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים סט מבריגים, מלא מבריגים, מלא, יש פה 2. אוקיי, וחצי. אוקיי, ואנחנו צריכים מחשב מקולקל. אוקיי, כפי שאתם רואים, יש פה מחשב של מסי שאברהם קנה בשוק לפני... כן, לא, לא, אין, לא, לא. טוב, לא, לא, אברהם, המקשים, אנחנו מתחילים לתקן את זה. אוקיי, כפי שאתם רואים, עכשיו בוא נדלק, תדליק אותו בעדינות אברהם, בעדינות. כן, יופי, איזה תפעיל יותר מדי כוח. לא צריך, לא צריך, לא צריך. זהו, זהו, זהו. אוי מרד. לא, אוי. אוקיי, בוא נהפוך את המחשב. להפוך אותו, לא להכות אותו. אוקיי, נוציא את המכסה, מכסה בעזרת המבריג שלנו. למה? אוקיי, בסדר, עבר מעט. אוקיי, אז בואו נראה קצת על חלקים. יש לנו פה רם, זיכרון, כרטיס מסך, מעבד, מאוורר וכו'. אוקיי, נתחיל עם המאוורר. המאוורר עובד? עובד. מעולה. אז אנחנו צריכים אותו, לא צריך. לא. אוקיי, אנחנו נוציא את ה... אוקיי, בוא נעבור לזיכרון. אוקיי, פשוט אומרים יש לנו פה 500 ג'יגה בייט שאנחנו הרי צריכים אותם, לא? אתה צריך זיכרון במחשב. אברהם, למה אתה מנסה להוציא? אתה לא צריך זיכרון. אוקיי, אתה לא צריך זיכרון. כן, אוקיי, בואו, שנמשיך אברהם, הכל בסדר? כן? יופי. אוקיי, ואנחנו, יש לנו פה רם, שאנחנו נוציא אותו לצורך הבדיקה. אוקיי, כן, בעדינות אברהם, בעדינות. הלך על המחשב. אוקיי, כן, לא צריך מדבקה. אתה רוצה מדבקה אברהם? לא, אתה לא רוצה מדבקה? יש לי של פיל חדש. אוקיי, לדבר הבא יש את ה... לא. חפם. אוקיי, אוקיי, יש פה את ה... וזהו. אני חושב שזהו, לא צריכים את הבטריה. כן, תביא לי את זה בבקשה. תביא לי את זה. די. למה? אוקיי. אוקיי, בוא, אני חושב שתיקנו את זה, לא אברהם? כן, עכשיו תיקנו את זה בטוח. מה נעשה? אוקיי, בוא לא, אין צורך, לא, אין. אברהם, תפסיק, אברהם. אוקיי, אנחנו תיקנו את זה, זהו, זה מה שצריכים בעצם המחשב. לקח את המחשב, פשוט, להרוס את הבפנוכו. אוקיי, נחזיר את המכסה. הפוך, אברהם, הפוך. כן. כן, לא, די. אוקיי. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה, בואו נחזיר את הבטריה. כן אברהם. אוקיי, נהפוך את המחשב. והרי לכם מחשב מתוקן של מסי. אוקיי, כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו בשביל לתקן את זה, פשוט להעביר את הבורג על הסמל, לספור עד 3 ולעשות קושי, ולהגיד קושי חזק. אוקיי, 1, 2, 3, קושי. אוקיי, זהו, זה נגמר, אנחנו תיקנו את המחשב, שתורן, ממסי זה נהיה דל. קיבל חברה. אוקיי, חברה יותר מוכרת, אתם רואים, יש לנו פה סקלקנדי, אני חושב, אפל, אם אתם רעבים. אוקיי, והנה, המחשב נדלק. אברהם, עבודה טובה.
אוקיי, זהו, אז כפי שאתם אומרים, המחשב עובד, זה כל מה שאתם צריכים לעשות, פשוט לפתוח את המחשב, להוציא את הביפנוכו, את כל מה שאתם לא צריכים, או את מה שאתם כן צריכים. כולולו המחשב, כן. עובד. אתה יודע עברית? לא ידעתי. הלכת לקורסים. אוקיי, טוב, אז זהו. זה עד עכשיו, עשית בעצמך. אוקיי, לפרק הבא, איך להכין עוגה.